יש לך תודה מזהב בבקשה? כן, כן. תודה. בוקר טוב, בוא רגע. זה הר הבית, אתה יודע? כן. תודה. אני יכול לשים את התיק בארון לפחות? מאבטח אנונימי, אני יכול לשים את התיק בארון לכל הפחות? שיגיד לך להיכנס, תיכנס. אני יכול לשים בארון ולחזור הנה אליך. כרגע לא. אתם רוצים להיכנס? Now it's 7 o'clock. I'm being harassed at the very least because yesterday evening I sat next to various gates of the Temple Mount and I'm being treated harshly just for that, for nothing, for no reason at all. So I don't know what will transpire later, but I'll update you when the time comes. I'll update you, and it will be. I'll give you the account. All right. Talk to you later. Let's hope that so-called hell doesn't break loose. Bye. צבי, אתה יכול להמתין פה כמה דקות אנחנו נעלה אותך, אתה לא עולה עם הקבוצה הזאת, אתה תעלה בקבוצה הבאה. כי עכשיו הקבוצה הנוכחית מוכנה לעלייה ממש. שמעת מה אמרתי? כן, כן. יופי. אבל אתה רואה שאני אדם ישר ואתם נתפלים עליי בלי שום אף אחד סיבה. לא נתפלל לך. אז מה אתם עושים את זה? הסברתי, אני מעלה אותך להר הבית לא עם הקבוצה הזו. לא יודע למה. So I'll be taken up to the Temple Mount with the next group, not this one. Why? It's a form of punishment. He denies it, but we know the truth. We certainly know the truth. Hello, another update. Now it's 7:30, and there's one guy here except for me. The threshold cop has just said that we'll be taken up in a few more minutes. I hope I can believe him on that. Let's just hope that it will be come true. All right? So talk to you later. See you later. Bye. ארוג בכל ליבי לפני אדון עוזי יום ה-50 זה ספר קדושותי בוחן לבבות הוא מורום ושוכן עד ובעד כבוד תורו בוחר היו מותי רועם וקול שופר שומעו קהילות אל עת קיבלו הברית מעוז תהילותי אערוג בכל ליבי לפני אדון עוזי יום ה-50 זה ספר קדושותי הודו מאוד נורא לא יוכלו לסבול עומדו חרדים גם נעו למשרותי משה הלא הטוב זהו, אני יורדת? כן, שתהיה את מי שנשאר למטה, יש עוד איזה רביעייה או מה? למה? בוקר, רק בואו, שישאר לי... עכשיו אתם מחכים על קבוצה. לא, אחרי ששים מצלמה. זה נחשב למשמרת? לא. למה אני כבר לא? אנחנו מזרקה או אנחנו ליווי? פה, תביא. אם אין שם, בואו לכאן, יש כאן קבוצה. כן, כאן אחי, כאן. בוא.
שנייה חבר'ה, הקבוצה שאתה יכול להיכנס ביחד דקה. כן. מבגש. מניסיונך כמה זמן נמתין? הם עלו אחי, הם בגשת, צריכים להגיע כל רגע. אתה עולה איתנו במסלול ההלכתי? אני מקווה שלא. למה? 41 past 7. בוא חבר, גבר, בוא תרד איתנו. תראה, תהיה מגזר. נוכל ללכת במסלול הארוך יותר? לא, אנחנו ביחד עד היציאה. אתה לא עושה... אני שאלתי אותך אם זה אפשרי. אומרים להפנות את השאלות לשוטרים. לא, זה לא אפשרי. תהיה מגזר. תסתכלו פה על היום זה מוזיאון האסלאם, זה מסגד אל-אקצא, כיפת הסלע בין העצים, אתם יכולים לראות את כיפת הסלע. ברגע שנעצור, ניתן לכם קצת רקע על הסיפור היהודי כאן. כל מי שנכנס לסימן יכול להיות בסיטה שיש לו, למרות שהיינו על הכיפה נכון, הם חוששים. החשש הזה, לא נולד סתם. 1969 הגיע לכאן מייקל רוהן, משלם כסף מוקדם בבוקר מישהו נכנס עם ג'ריקן של בנזין, נכנס לתוך מסגד אל-אקצא, שופך את הבנזין, מוציא מצית את המסגד, שורף את כל הגג, שורף מנבר מימיו של סלאח א-דין. אחרי זה מסתבר שהוא נוצרי עם כל מיני חזיונות, זה הדברים שמאוד מאוד חוששים. וככה רק כדי להבין, אנחנו כנראה נדבר תוך כדי ההליכה. אנחנו רואים את זה כיפת הסלע, על פי המסורת היהודית, מקום עקדת יצחק. מקום עצירת המגפה בימיו של דוד המלך, הייתה מגפה שפשטה בעם. אז הוא, כדי לעצור את המגפה, הוא קונה את גורן ארוונה היבוסי ומעלה קורבן, ואז נעצר את המגפה. לפי המסורת, זה היה פה. שלמה, הבן שלו, בנה כאן את בית המקדש הראשון. אני אגיד עכשיו משהו, אבל אני אסתייג ממנו אם יהיה לנו זמן בהמשך. ועל פי המסורת, גם איפה שהסלע, שעליו בנויה כיפת הסלע, היה קודש הקודשים, שאליו היה נכנס הכהן הגדול רק ביום הכיפורים. וככה, כדי להבין את של המקום. מה זה? זה אבן השתייה, מתקדם כרונולוגי. אבן השתייה זה בתלמוד, בתלמוד זה מאוחר יותר. תכף עוצרים שם מול כיפת הסלע, אפשר לעשות תמונות שם קצת של... אבל זה יהיה לכיוון מזרח? לא. זהו, אז גורן ארוונה, אבל אחרי זה שלמה בונה כאן את בית המקדש.
בית המקדש כמובן ישרוד עד 586, שאז מגיע לנבוכדנצר מלך בבל והורס את בית המקדש. שבי ציון, בבל בן שאנקיאל ויהושע בן יהוצדק יקימו את בית המקדש השני. לא, השם עוד לא בנו, כשהם חזרו בית המקדש כבר היה קיים. בית המקדש השני נבנה ב-516 ועזרא ונחמיה מגיעים רק ב-450, משהו כזה. אוקיי? מגיעים כשבית המקדש כבר קיים. אז זה החלק הזה. תסתכלו רגע לפה, יש פה מדרגות שיורדות, והמדרגות האלה יורדות למסגד שנקרא מסגד מרואן. אני אגיד כמה מילים. זה איפה שאורוות שלמה, לא? בדיוק. אם אתם מכירים את פרויקט צינון עפר הר הבית, אז זה כל מה שהוציאו מכאן. אז בנו את המסגד הזה לא מזמן. כן, לא בנו את זה לא מזמן. בואו נזוז רגע הצידה, לא נפריע להם. יש כאן שלוחה של אב. הורדוס, דיברתי על כל הבתים. הורדוס בעצם בונה את בית המקדש השלישי. לא בדיוק מדויק מה שאמרתי, אבל זה כן מדויק. למה? יש כאן כמה 38 חייב להתקדם אליי, מדריך. תקדמו בבקשה, תקדמו. I don't want to get into any trouble, so I started parting from those apparently secular Jews, or dominated by secular Jews, rather. זאת שלוחה, והורדוס רצה ליצור כאן בעצם משהו ישר. אז אתם מבינים שכשאתה בונה על שלוחה ואתה רוצה לבנות משהו ישר, יש חלל. בעצם כל זה החלל, מה שנקרא אורוות שלמה, זה החלל שעליו הוא בנה קשתו. עכשיו הוא רצה, הורדוס כמו הורדוס, רצה לעשות הכל בסטייל. מה זה אומר הכל בסטייל? זה אומר שמי שעולה מבריכת השילוח ומטפס כלפי מעלה, נכנס במדרגות, נכנס אל הרחבה ורואה את בית המקדש מולו. אוקיי? הוא טבל בבריכת השילוח, או טבל במקוואות שהיו בשערי חולדה, ואז נכנס דרך מדרגות ופאף, מתגלה מולו בית המקדש. זה בעצם, הצלבנים יגיעו לכאן ויגידו, מי יכול לבנות כזה דבר מפואר? רק שלמה המלך, הם לא הכירו את הורדוס. הם כן הכירו את שלמה, ואז הם קוראים לזה אורוות שלמה. אז זה לא קשור לסוסים. לא, לא, ממש לא. זהו, זה ככה. הרבה לו סוסים והרבה לו נשים, הרבה לו זה. זה הסיפור של זה. זה הסיפור של אורוות שלמה. בשלב מסוים זה ימולא באפר, בשנות ה-90 לא מילא את זה באפר, הוא עשה קשתות. כן, הוא עשה קשתות שאפשר יהיה לעבור בפנים. וגם הייתה לשכת, גם היה סתיו המלכותי קראו לזה. זהו, אז זה ככה, סליחה. שבבית המקדש כל הלשכות היו. כן, בדיוק. היה 4 לשכות, שהם היו בעזרת הג'זים. אני אנסה רגע זה. אפשר רגע למידה. כן, אבל אתה לא יכול להתנתק מהקבוצה, אתה להתנתק מהקבוצה. אם היית בהתחלה אומר לו למטה, שאני עולה לבד, אין לי בעיה. לא ביקשתי להתנתק, אני רק אומר שאנחנו אין עומדים בעיה, יש בצד נקודות, ומסבירים. יש נקודות שאנחנו עוצרים בהן, אין שום בעיה שתסביר להם. בסדר? רק לא... אנחנו מצטלמים פה? כאן? כן, רק לא לעבור את העץ זית שם. לא לעבור את העץ זית הראשון? כן. טוב. יכול לצלם אותנו שי? בטח. תודה. אני לא רוצה לעבור את העץ. תגיע בצד ה... יש פה שם. הנה, כמו, תסתכל. צד שני.
שקט ליד הבחור שם, אין בעיה. אם זה עוזר לך בתמונה. יכול להיות, יאללה, בוא נתקדם. יאללה, בואו, עמדו אחד אחד, נעשה לכם דברים. תניח, קדימה, קדימה. אולי זה יהיה התמונה פגז. בסיום קורס. תמונה נכונה. אחד, כנס ערן, כנס ערן. מקסים. תודה רבה גם. כנסי חיננית. זמן בר מצווה? את לא רוצה? לא צריך. לא מצלם אותך. תן לנו בתמונה. אבל עם תמונה שלנו יחד. ליה, מה שאומר. רגע, בוא נעשה את התמונה רגע. כולם? שי, אתה רוצה להצטרף? מצטרף, בשמחה. יכול לצלם אותנו? לא, לא תודה. תן לה, הנה, הוא... יכול? תודה רבה. כן, משקיע. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה לך. יהיו אלוהינו, אלוהי שרון, רבנו, סיור זה תמור עלייה להר הבית בחג השבועות, אשר נבשר ממני לעשות.
Han är ju överkörd och kör så var någon bogus. תגיד לי כשיעשה זה ממש אני באה. בסדר? צבי, אנחנו מתקדמים. בחתונה אנחנו שוברים את הכוס, ואם אשכח את ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי, זה על המקום הזה. מה יש שם עכשיו? יש אבן? מה שיש שם עכשיו, קודם כל נגיד שמשנת 2000 אי אפשר יותר להיכנס. עד שנת 2000, מוסלמית, עד שנת 2000 היינו נכנסים, קונים כרטיסים, נכנסים גם למסגד אל-אקצא וגם לכיפת הסלע. מה זה? קצין שומר טבע. משנת 2000, אינתיפאדת אל-אקצא, אריאל שרון, אולי נגיע גם לדבר על זה. ההר נסגר ל3 שנים, אחרי 3 שנים נסגר לנוצרים, ליהודים, בקיצור, היה פתוח רק למוסלמים. אבל מה יש שם? זה הכותל, רק אני אגיד, זה הכותל המזרחי, זה הכיוון של הר הזיתים, הר המשחה. מה יש שם? מה יש שם? יש שם סלע, יש שם סלע, יש שם סלע, ויש שם מנהרה, מערה. בתוך הסלע? כן. על פי המסורת המוסלמית, על הסלע יש טביעת רגל של מוחמד. בקוראן כתוב... רגע, מתחת לסלע יש מערה? כן. ובקוראן כתוב שמוחמד עשה מסע לילי, אבל לא כתוב לאן. אבל למוסלמים יש דבר שנקרא חדית, שזה בעצם התורה שבעל פה המוסלמית. על פי הסיפור המוסלמי, על פי החדית, מה שכתוב בסורה 17 בקוראן, שהוא עשה מסע לילי, אז פה הם כבר אומרים שהמסע הלילי אל המסגד החיצון שהיה בירושלים, שהוא עושה את חנוך, כולם הוא פגש בדרך, וגם את איסה, איסה זה ישוע. אז בסוף הוא מגיע לארץ, וכמה תפילות יהיו למוסלמים. סגר על חמש. אני יודעת, אבל כמה הוא רצה. רצה 3, רצה 10. לא, 50. זה המשא ומתן, הוויכוח פה. מכה יותר חזק, לא? מכה מנצח. בדיוק. מבחינת החשיבות הגדולה ביותר זה המסגד במכה. ואחרי זה המסגד במדינה. זה מקום שלו. כמובן תמיד צריך לחפש גם את הנושא הפוליטי. בכל דבר, גם כאן יש סיפור פוליטי. מהו הסיפור הפוליטי? מי שבנה את כיפת הסלע הוא עבד אל-מאלק. בזמן עבד אל-מאלק היה במכה מישהו בשם אבן זוביר שדרש שכל מי שעושה חאג', חאג' זה עלייה לרגל למכה, בעיד אל-אדחא, עכשיו היה את העיד אל-אדחא והיה את העלייה לרגל למכה, אז הוא דרש שכל מי שזה יישבע לו. עבד אל-מאלק אמר, מה פתאום, אלה שעולים מהממלכה שלי יישבעו לך? ואז התחילה ספרות שנקראת ספרות שבחי ירושלים, ופתאום נולד המסורת שמכאן הוא עלה לשמיים, והמקום הזה הפך להיות בעצם תחליף למכה. מכה הוא מת? מכה הוא מת ופה הוא עלה לשמיים? כן, מוחמד. אז במכה הוא מת. פה הוא עלה לשמיים וקיבל את 5 התפילות. אז איך הוא הגיע, אם הוא מת שם, איך הוא הגיע לפה?
הוא לא הגיע, זה שקרים שלהם. הוא רכב על בהמה פלאית שקוראים לה אל בורק, שיש לה כנפיים ויש לה גוף של סוס או פרד ויש לה פנים של בן אדם. כלומר, במילים אחרות זה די מזכיר את הסיפור של אליהו שעולה במרכבות אש השמיימה. אז הוא מת שם ועלה על סוס שלקח אותו לפה? לא, לא. ההגעה שלו למסגד הקיצון זה הרבה לפני שהוא מת. אז במכה מה קרה? במכה היה כל ההתגלות שלו. מוחמד נולד... הבנתי, מכה זה ההתגלות ופה זה המוות. מוחמד נולד ב-570, בגיל צעיר הוא היה משפחה של סוחרים, הוא הכיר את היהדות והוא הכיר את הנצרות מזה שהוא כל הזמן הסתובב ופגש נוצרים ויהודים, כי הוא היה צמוד לדוד שלו שהיה סוחר ועבר, ואז הוא נחשף אל זה לא נעים לי ככה שאתה תוקע לי את המצלמה כל הזמן לא, כל הזמן. סליחה? אני גם לא במרחב האישי שלך. אתה מבין? אתה מבין מה זה מרחב אישי או שאתה לא מבין? עכשיו, העניין הזה, אתה יודע מה מסגד הקיצון? זה במקום שנקרא ג'וררנה, שליד מכה, מחוץ למכה, כפר ליד מכה. זה שם. הייתי? מכיר את היהודים והנוצרים. כן. הוא היה הושפע מאוד, ואז התגלה לו המלאך גבריאל, והמלאך גבריאל... בוא תצלם את החבר'ה כאן, עזוב שם, משחרר. גם הם רוצים תמונה. פה מעניין יותר. נכון, גם מעניין. אז אתה יכול ללמוד כמה דברים רבים אפשר ללמוד פה. כל ההתגלות וכל יצירת בדרך, הוא גם ניסה לגייר, סליחה, את היהודים של מכה ומדינה, שנקראו, הכינוי שלהם זה חייבר. תראה שם, זה מפריע להם, תהיה שם. כן, יצאתי, הוא התלונן, אני התרחקתי ממנו. בגלל זה התרחקתי ממנו. תהיו מקדם, אנחנו מתקדמים, הולכים. בסדר, כשנלך נקדם, אז כולנו נלך. בסדר, הם באים. מוזכר שהוא הלך אל המסגד הקיצון. שאמר הבחור הזה, שיש כאלה בסעודיה. בעצם זה חותם של מלך, כולנו חתומים בחותם מלך, כאילו כל הרואה חלק, כאילו רואה שכינה, בעצם זה העניין של לקשר אותו בגלל מכל, סליחה, טליה, אני רוצה להאזין להם, אבל הם ביקשו שזה מפריע להם. רק הוא אמר שלא יתקול לו בפרצוף, אז אני כיבדתי את זה. גם אני כיבדתי אותך, ביקשתי ממך, תעזוב אותם, בוא תהיה איתנו. זה מעניין מה שהם אומרים, אני רוצה הם לא להאזין. רוצים, הם קבוצה בנפרד, הם עלו בכוונה, הביאו מורה דרך שיסביר להם. חשבתי שאנחנו בעצם שתי קבוצות בדבוקה אחת. הם לבד, עלו עם מורה דרך שהוא בא במיוחד להסביר. אתה יכול לומר לארז שאני לא התכוונתי, אתה יכול לומר שלא התכוונתי להפריע? אין בעיה, תהיה איתנו. לא התכוונתי לגרום בעיות? אתה יכול לומר את זה? גם איתך, אנחנו נלך אליו ונדבר איתו שנצא. בסדר? זה מעניין, אני לא התכוונתי להפריע, זה נדיר שהם באים ואומרים... תשחרר אותם, אתה רואה, שחררתי. הם ביקשו, אני לא סתם אומר לך תעזוב אותם. הם ביקשו, בוא תהיה איתם, עזוב, שחרר אותם. עכשיו... אני אגיד לארז, אני אבוא איתך עכשיו שנצא... למה לא עכשיו? למה לא בקשר? כשנגיע אליו שם נדבר איתם. כשאתה עלית, אני לקחת על עצמי אחריות לקחת אותך ולעלות אותך, לא הייתי צריך לעלות. אז אני מסביר לך, בוא תכבד. לא הייתי צריך לעלות? לא. למה? כי אתה מציק לאנשים. מה זאת אומרת, קודם כל מישהו, לא ידעתי שאתה מקבל פה החלטות לכל המשטרה. אני מכבד אותך ואתה אומר לי... אני מכבד. אז אתה המפכ"ל? אתם לוחצים אותנו עד המקסימום, עד שאני שומע משהו מעניין, מישהו אמר להם אל תעשו, מישהו אמר להם כן תעשו. עד ששמעתי משהו מעניין, אתה בא ואומר לארז שאני גורם בעיות. הם עלו בכוונה ביחד, הם לא רוצים עוד מישהו שצרף אליהם. הם הביאו מורה דרך שיסביר להם, הם לא רוצים עוד אנשים איתם. אני מסביר לך את זה. יש לך קבוצות שעולות ב7 עד 11, אתה יכול לעלות עם כל הקבוצה. הקבוצה הזאת ספציפית, הם מבקשו שלא.
טוב. מוחסן, איפה אתה? יאללה, תדאג לי, אמרתי לפני שהקבוצה. תגבור של 4. חטיבה 55, נכנס דרך הרעיון, נכנס ותופס את הערבה. מספר קיום, תמונות, משהו, שעובדים ביד הכיוון והכיוון. הרב אורן נכנס כאן, תוקע בקופה, מכניס לתוך קופת קורא אמצעי ומיד אתם צריכים להגיד לי ואז הרב גורן, זוכרים שאמרתי לכם בהתחלה תסתכלו על מוזיאון האסלאם, ואז הוא מגיע למוזיאון האסלאם ושם הרב גורן אומר להם, אני מפנה אתכם, שם אתכם לכם, מקים את הרבנית הרבנית שם, לבתים שלהם, ומביא גם כל ההרבנית. זאת אומרת, אפילו לבנות אז אני מסביר לך, עזוב, עושה לסביבות, תליק, עזוב, ואחרי למסביר כדי להבין את המסביר על זה, אני תהיה בכלל למתחיל בדרך כלל של תגלל. היה כתבת, על פי הרבנית הראשית, אסור לעלות ולהסביר למה בעצם אסור לעלות. בגלל הסוגיה ההלכתית, איפה היה קודש הקודשים, וכיוון שכולנו נראה אלוקים, אז גם אם טבעתם וגם אם אתם עדיין כמו אלוקים, לכן הרבנית הראשית אומרת בא הרב גורן, ואמר אני עשיתי את המדינות, שם היה קודש הקודשים, אם לא עולים לשם, אז זה בסדר הלכתית לנו. אבל בעצם, אמרתי שבעצם, אמרתי אני מסתייג בהמשך. זאת ההסתייגות. על פי המון רבנים אחרים, ורבנים אחרים, לא בטוח ששם היה קודם שזה היה קודם שזה היה ליד מסגד זה בדיוק מה שהרב גורן זה היה שם. זה לא היה שם, על פי מסוים. זה הסוגיה, ובגלל זה השלט של הרב. זה גם يعطيك العافية صباح. ناصر الشوك في الرحمة
طب هاي المزارع هذا اختيار نوع فتحي انا ما اقدرش اطلع شغلات سوي له مشكله خليه يحكي تليفون مع فتحي اقول له هلا דיברת אוריה البطاريه מקבל ג'מעה. البطاريه صراحه خليه يحكي مع فتحي اقول له ده قصة طبعا. סלם. יש כהנים. אבו שלוש. כהן יעבור. מצלם אותך? قول له جيب المدخن كمان المدخن بتاع الفتحات לא כמה אחראי של... זה הלכתי. לגבי הצמחייה בציר המזרחי שם אי אפשר כבר לעבור. מה שאתה רואה, תגיד, אתה רואה? סומך עליך, אמרו את זה לאוריה שבוע שעבר ועד עכשיו לא עשו. סליחה. לגבי הצמחייה בציר המזרחי, איפה שהמבקרים עוברים, זה כבר מעל הברך, אי אפשר לעבור שם. משהו מה10 תמונות שצילמתי, אני מקווה יהיה בסדר. מה זה הסולם שם? מנקים מדי פעם את גם קבוע. אני אגיד לכם בכמה מילים מה החשש בעצם של כוחות הביטחון. חשש מאוד גדול של כוחות הביטחון, וזה נשען על מקרים שהיו מה זה מקרים שהיו בשואה? סיפרתי לכם את הסיפור עם מייקל בור, על אותו מתנדב בקיבוץ רמת השרון עם חזיונות נוצרים שהוא צריך ללכת ולהרוס פה את זה. 1977 מגיע הנשיא סאדאת, הולך להתפלל פה, חותם עם בגין על הסכם השלום עם מצרים. כל מיני אנשים שאמרו, חייבים לעצור את העניין הזה של הנסיגה של צה"ל מסיני. הדרך לעצור את הנסיגה ולקדם את בוא המשיח תהיה על ידי משהו שיזעזע את העולם המוסלמי, זה פיצוץ המבנה הזה. אוקיי? זה מבנה שנבנה ב-691. אני מדבר על מי שעדיין לא הבין, על המחתרת היהודית. אוקיי? ישוע בן שושן, בעצם מי שהגה את הרעיון, אסף סביבו את יהודה את ציון ועוד קבוצה. הם גנבו מצה"ל חומרי נפץ. כבר הגיעו לכאן, עשו משמרות ובדקו והעמידו תצפיתנים ובדקו איפה המשטרה נמצאת ואיפה הוואקף נמצא וכבר היה להם את כל התוכניות, את החומר נפץ, את הכל. בסופו של דבר הם הגיעו למסקנה שעדיין, אפילו היה להם רעיון, היה אחד מהחבר'ה שהיה טייס להפציץ את המקום, היה להם כל מיני רעיונות. בסופו של דבר הם הגיעו למסקנה שהלבבות עדיין לא מוכנים, כי הם הלכו להתייעץ עם רבנים, הם הלכו לרב צוקה בן, צביעות. הוא לא כל כך הבין את השאלה, והתשובה שלו לא הייתה ברורה, והוא היה הסמכות הכי חשובה. הם הלכו לרב לוינגר, הרב לוינגר אמר להם לא, אל תעשו. היו רבנים אחרים שאמרו להם שזה. כיוון שלא היה להם תשובה ברורה, אז הם החליטו להמתין עם זה, עד שיהיה להם תשובה יותר ברורה. בדרך הורידו רגליים של ראשי עיריות. בסם שרקה, איזה ראשי עיריות? איזה זה? של שכם, של חברון. הוא קלט, שמע מה קרה לקולגות שלו, ואז קבלן ישראלי התעוור כשהוא בא לפרק את המטען של ישראל. ועכשיו אני חוזר לזה שב-1980 עקב אחריהם, בגלל שהם שמו מטענים באוטובוסים שאמורים היו להתפוצץ על הנוסעים שלהם, אנשים, ילדים, הכל, תפסו אותם על חם. זה המחתרת היהודית השנייה של בתאי, אתה מבלבל פה עם... כן. אז תפסו אותם, בלי להיכנס לכל הסיפור, נגיד רק שזה ככה הסיפור, הם היו מאוד נחושים שקוראים לכל הסיפור. ב-1984 היה מישהו שהיה חבורה שם, יותר יהודים. רק
מספר לכם את כל זה כדי להבין למה מאוד מאוד מלחיץ את שירותי הביטחון, כי אירוע כזה הוא אירוע חבורה שנקראת חבורת ליפתא, שהוא נהגה על ידי איש בשם שמעון ברדה, שהיה עבריין שחזר בתשובה. גנב מלא חומרי נפץ. הם הצליחו לקפוץ בלילה סוער עם ברקים ולקפוץ מעבר לחומה עם טיבלה או חבלה עם כל הזה. הגיעו עד לכאן, ואז שומעים רק שקלט אותם. המשרוקית, הם עזבו את הכל ויצאו החוצה עם השרוקית. עם השרוקית הוא קרא לכל השומרי וואקף האחרים, ואז הם הבינו שהם יתגלו, והם... זהו, אז זה מי שהיה הכי קרוב עם חומרי נפץ אל הדברים האלה מאוד מאוד מלחיצים, מסיבות ברורות, כי מה האירוע כזה יכול היה לעשות? דרך אגב, במחתרת היהודית, גם ביניהם, היו כאלה שבאו ואמרו, רגע, אם אנחנו נעשה מעשה כזה, מה יקרה ליהודים בעיראק? אז היו הרבה יהודים בעיראק. מה יקרה ליהודים באיראן? מה יקרה לכל היהודים בעולם המוסלמי? אני לא רוצה על המצפון שלי שירצחו אותם שם בגלל המעשה שאני עשיתי. זה היה מיעוט בתוך המחתרת היהודית שבאה ואמרה, רגע, מה ההשלכות של מה שאני הולך לעשות על יהודים? זה ככה חלק מה שתיארתי. וזה מאוד מאוד מלחיץ, ולכן בודקים טוב מי שנכנס. האם זה אומר שלא נכנסים אנשים שמתחפשים לערבים? התשובה היא, יש אנשים שמסתובבים, נכנסים, זה ככה מה שמלחיץ מאוד מאוד. כן. זה בגלל הכיפה הלבנה, זה היום נורא, פעם זה היה נורא ברור, כיפה לבנה. היום... אני למדתי פה ביסודית ששניהם לא היית רואה אף אחד מהם. כן, היית רואה את הקשת של החור. זה היה שם עבודת שחזור רצינית, הרי עבדו שם עם תמונות. שים תמונה ואנחנו מתקדמים. תודה. אני חושב שסתם יצאנו לצחי. הסיטואציה מלחיץ, לחוצים, נלחצות, בלחץ, חזר, זה לקח אותנו לפרשת שבוע, שבעצם המרגלים, אנשי המלחמה בעצם, פחדו לא מה יקרה ליהודים בעיראק, אלא מה יקרה איתם ועם הילדים שלהם. הם אמרו, חבר'ה, האירוע הזה מסוכן, ישנו ותסכינו מלבז, אנחנו הולכים כולנו למות, אנחנו בכלל לא מתחילים עם האירוע הזה. אז אני אומר שאני חושב שלאור כל המדובר, המסר בפרשת שבוע הוא לוקח אותנו דווקא לכיוון של האנשים שחושבים שלא צריך להילחץ. כל החלטות שהן לא מדברות, יש כאן את כיפת הסלשלת, שהיא כיפה מאותה שיטה, זה הכל מהתקופה הממלוכית. אתה יודע מה זה התקופה הממלוכית? לא, הרומאית. זה מאוחר יותר, ממלוכית זה המאה ה-13, 14,
באיזה הקשר? מים פתאום הופך להיות עם איזה דעה לאומית קרה ורגש, ובצד הרוחני עם המון רגש. הבנתם את התשובה לשאלה שאני אשאל, איך לא רעדו עמוד הסיפור כדיין? ואומר, יהודים התפללו בכותל, התפללו כאן, זה הסתת התשובות, בצורה יותר תפילה, וליהודים כאן, איך לא רעדו עמוד הסיפור? לא רעדו מסיבה מאוד. יהודים, דווקא בעיקר היה להם לענות, מסיבות הלכתיות לא עלו לכאן. לא עלו לכאן. ולכן, בציבור הדתי, בסיבות הלכתיות, עד היום. אז בעצם זה התקבל בלי שום בעיה ההחלטה הזאת. הציבור החילוני עלה לכאן, הסתובב כאן, הציבור הדתי לא עלה מסיבות הלכתיות, ולא חוץ מיעוט שבמיעוט, שזה עיר של סולומון, לא יודע איך לספר, מנאמני הר הבית, הוא היה היחידי שרצה לעלות ולהתפלל כאן ומצא איזשהו... סליחה? כן, נכון, והם היו קבוצה מאוד קטנה, והיו עוצרים אותו בטח ו... אבל נאמני הר הבית היו מיעוט שבמיעוט, סיבות הלכתיות, אף אחד לא רצה לעלות. זה היה מאוד, במרכאות לא. אז בשלב מסוים פותחים נציגת אנטון. זהו, התהליך שקרה זה שלאט לאט יותר ויותר ויותר יהודים תלכו לעלות ולהתגלה. סליחה, תראי, אני צריך לשתות רק שנייה. Let's go drink here. ראש עירייה הצפוני של התנועה עושה קצת בסדר תתחיל 97 זה 96 היה קצת מנהרות אז התחיל לקמפיין 96 היה פריצת המנהרה ב-96 הכנס הראשון של אקציה בסדר מסעודיה, מטורקיה, עולים
Apparently, I won't descend any of these so-called sacred steps. At least not during this ascent or tour. בואו חבר'ה, תתקדמו לי כאן, בואו נעמוד כאן. מדריך. אז הכל עכשיו תקין? אתה לא רואה בעיה עכשיו, אוקיי. אוקיי, שאלתי אותך. אוקיי. I'm on the second step. I've taken a risk. Yeah?
ما عرفتنيش ها. سلام هلا. هلا هلا. אי אפשר לעלות במדרגות, נכון? זה עוזר לך. לא, לצל אנחנו רוצים להגיע, אי אפשר. כאן. שנייה. כן. תהיה איתם כאן עד היציאה, שנייה אני אוציא אותם. תהיה עם החבר'ה שם. הבנתי ארז, מה שאני מבין שהיא רוצה כאילו לבד, לא עם הקבוצה. רוצה לצרף אותם לקבוצה שלי מעלה. This is a president I've set today. First time I've done it. אם לא ייקח להם זמן, אם רוצה להמתין למטה, אין לי בעיה. כרגע יש שתי קבוצות למעלה. סיימתם? תודה לכם. תודה רבה. יום טוב, תענו. תודה רבה. סליחה על ה... לא, הכל בסדר, תודה קצת מורכב כאן כל הבלגן הזה, אתם מבינים אותנו. יום טוב, תודה. טוב. אנחנו יוצאים. אנחנו יוצאים, ואמרת שתגיד לארז כשאנחנו עכשיו יוצאים. לארז, תחבור משם, אני אחבור לך שם. Time of exit, 36 past 8. רונו שמיים, יום ניתן עבודת יומיים. ארץ רעשו, יום נעלה אל על הר סיני כל איש עם אישו. ראו כבודו עמי תונוי נפשו מאוד לבשו. רומו מאוד קורנום באדוני ונקי שודיים. אורענו, עזרננו, קיננו, מאוד קורניים. רונו שמיים, יום ניתן עבודת יומיים. אלפי שינונים
רכב ריבותיים, רכב אלוהים ריבותיים, נטענה עמונים, הם קיבלו דות לוחותיים, קורו כפנינים.